הגמרא כתוב שאחד הסימנים של העקבת הדמשיך הזה, חוצפה תסגי. הכוונה, תגדל מאוד החוצפה בדור האחרון. אומר רבי צדקו הכהן מלובלין, אחד מגדולי הצדיקים, אומר מה שכתוב בגמרא, חוצפה תסגי, זה הולך גם לצד הטוב, לא רק לצד השלילי, גם לצד הטוב. צריך לקחת את המידה הזאת של גדלה החוצפה לכיוון הטוב. ומה זה הצד הטוב? שאנחנו כביכול חוצפנים כלפי הקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו, למרות שיש לנו מיניות גדולות, למרות שיש לנו יצר רע, ולמרות שהרבה פעמים אנחנו מרגישים ממך הסתרות וצמצומים, עם כל זה אנחנו לוקחים את החוצפה ואנחנו מתקרבים אליך למרות הכל. וזה, על זה כתוב בגמרא, זמרו למנצח, זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. הקדוש ברוך הוא שמח שאנחנו טוענים לפניו את הטענות האלה, שיהודים מתעקש ואומר לקדוש ברוך הוא, נכון שיש לי יצרה גדול, נכון שאני לא הצדיק הכי גדול בעולם, נכון שאני הרבה פעמים עושה טעויות, אבל אף על פי כן אני רוצה להתקרב אליך, צריך לדעת, הדיבורים האלה, שאדם טוען את זה כלפי הקדוש ברוך הוא, הם עושים את השמחה הכי גדולה למעלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.